איסלנד, שעה עכשיו 12:30 בצהריים. יש לי 3 שעות נהיגה עד לויק, שנמצוא את הפאפינים שאני רוצה לצלם ונצלם לחזור, זהו. אני ברכב קצת הרבה יותר צנוע, מאזדה 2 שעולה יותר מכפול ליום מאשר טרוורס של ארצות הברית, אבל זה מה יש. הגעתי לצוק להדביק, איפה שומרים עוד פאפינים. עוד רגע נדע אם יש פאפינים. טוב, אני לא בטוח אם זה שכפים או פאפינים, יש פה הרבה מהם. אני מקווה שלא מפדח, כי זה נראה נורא כמו שכפים, רק שפאפינים גם כן זה דומים לשכפים. יכול להיות שם עוד לא החליפו את הצבע של המקור שם לאדום, מפורסם. אני צריך לברר, איפה שאני מפדח, ויוצא בהצהרות. טוב, אכזבה. אין אפילו פאפין אחד, זה הכל שכפים. לא טעיתי. ממש בעשה, ממש עשיתי לתפוס אותם. אולי שנה הבאה. טוב, התקפלתי. אני מתחיל לנוע חזרה לכיוון נושא תעופה. שם גם נמצא המלון שלי. לא, נחסניה, לא. הוא סגור, מה זה בדיוק? ינה מהנופים, יש לי 3 שעות נהיגה חזרה. אני גם בטח יעצור לאכול אפשר, אז נספר איזה חצי שעה. אז שרפתי איזה 7 שעות היום. דלק, רכב, פחת יטל ורייק ויק, ולנות יותר כנראה. אבל ברור, זה היה סיכון. הייתי מאוד אופטימי. אנחנו כבר סוף מאי, עוד יומיים, 3 זה יוני. זה העונה שלהם, והם אומרים להיות פה. והם לא... אז זהו, יש שם מלות עכשיו, צלסיוס, קריר ונעים כמו שאני אוהב, למעלה בתצפית האוזניים שיקפו, אותו הטעות כמו פעם קודמת, ומחר אנחנו חוטים בארץ, החום הגדול, או לא יודע, מה שיש שם, אני בכלל אתגעגע לטמפרטורות האלה. שעה ברכות בוקר. אנחנו כבר בונות הקיץ של איסלנד ו... חוץ ככה לא נראה זה חשוך בזה, אבל זה הכי חשוך שיש בונה הזאת, וזה תהיה שאתה אירוע לא חובד על הקצבות הזה וכמובן יש פחתות חוץ וגשם חודש בחול היי, מספיק זה מה שאתה שואל? מה עם חיבוק? תראה לי אני לא מראה כלום אבא מה זה? מה יש כאן? מה עם שלי? בבית לא כן